בת שבע הסייג סיימה אתמול בשתיים בצהריים את משמרת השירות הלאומי שלה בתחנת מדה בירושלים והתחשק לה לאכול גלידה. היא עלתה לעבר התחנה המרכזית ואז שמעה את הצעקה של המאבטח אשר אל מליח. פתאום אני רואה את המאבטח מתמוטט. עדיין לא הגעתי לגלידה. זה קורה לך כל יום? אין מתיר. כי זה נשמע ממך כאילו זה קורה לך כל יום. הסייג לא מתבלבלת, ביד אחת היא מנסה לעצור את הדימום, באחרת היא מצלצלת למדה. תקשיב, אני נמצאת פה בירושלים בתחנה מרכזית, והיה עכשיו פיגוע. ראיתי את המאבטח על הרצפה, לא חשבתי פעמיים, שרצתי אליו, בדקתי אותו, תקשרתי איתו, הוא דיבר איתי, והמילה היחידה שהוא אמר לי תקירה, תוך כדי שהוא לוחץ על, עם ידיו על אמצע בטח הזה. ביד אחת לחצתי, שלא יצא דימום. לא ראיתי מה עם המחבל. בזמן שהייתי בקשר עם המוקד, לא ידעתי שתפסו אותו. בבית החולים שערי צדק מתאושש של מליח ומראה סימני התעוררות ראשונים. אחיו מאיר ובני המשפחה יושבים ליד מיטתו. אני מקבל טלפון מבית החולים שאומרים לי, הם שואלים אותי למה אתה בוכה, כאילו. אז אמרתי, שמעתי שיש פיגוע ויש לי אח שהוא עובד שם, אז אמרו לי, אתה צריך להגיע מיד לבית החולים, אז הבנתי שזה המצב. ברוך השם, היה לו שיפור קטן, גם עכשיו יש לו שיפור קטן, הולך ומתקדם. יש לי משהו לתת לך? תראה איך עשמנו לך, זה מול באמצע מגן דוד, תשאר לך? סרטון הבטחה חדש מזירת האירוע מגלה כי נהג המונית שזכה אתמול לאוטו קרה, התנפל בהתחלה דווקא על מאבטח אחר שניסה להכניע את המחבל. לא הבנתי בהתחלה שזה מחבל, קפץ עליו ואני ניסיתי להפריד, בשלב מסוים הוא אמר לי שזה מחבל והוא דקר את המאבטח. אני רחנתי עליו, נתנתי לו בוקס למטה מתחת לחגורה. הגיבורה הבלתי מעורערת של אתמול, הסייג בת 19, מתפללת גם היא לשלומו של אל מליח. איזה דעת עצה הוא בגלל? באיזה דעת? תביא שכם כרגע.